Mifo, Elaine Byne. Argentina, where is it? Shanae and Mabel? Monim, the Marshall. Okay. Jordan's Monim. Yeah. Ken? I'm playing with Seth. Okay. Mifo, Bao? Pauline. Okay. Savta Shiloh is the first time in the United States. Savta Shiloh is the first time in the United States. Yeah. Ah, Savta Shiloh, טוב, סבתא, אז סבתא. לפני 48, okay. ובאיפה היא באה, כאילו, איפה ההורים שלה? אוקיי. Okay. Yeah, and also born, my grandfather. אוקיי. Okay. Yeah, he was born, 1917, in Jerusalem. Yeah. אוקיי, okay. And where did his parents come from? Bulgaria and Iraq. לא. לא, כולם באו אחרי? כולם באו אחרי. אוקיי, מאיפה? מתימן. שני הצדדים? לא, צד אחד מגיע ממצרים. אוקיי. מגיע ממצרים בזמן הקמת המדינה. סבא שלי. סבא, אוקיי. מאיפה הוא בא? הוא בא מאיטליה, הוא בא מפרמונטי, והוא בא לפני מצ'כוסלובקיה. אוקיי. הוא הגיע עם ספינה כאילו. אוקיי, ובטוח לפני 48? אני חושב שכן. אוקיי, אתה. כן, שלי נולדה שלי, סבתא שלי, היא נולדה בארץ, כל שאר המשפחה שלה מהונגריה. אוקיי, מאיפה ומתי הם עלו לארץ? לא עלו, הם נולדו פה. מה? הם לא עלו, הם נולדו פה. אוקיי, מי? ההורים שלי. ההורים? ומאיפה באו ההורים שלהם? פולניה ורוסיה הלבנה. אוקיי, את יודעת מתי בערך? אוקיי. לא, תחילת קצת לפני מלחמת העולם השנייה, זה בטוח, לא, הם נולדו גם לפני מלחמת העולם. תחילת המאה כנראה. אוקיי. והיא נולדה פה? נולדה בחיפה. ומאיפה ההורים שלה? פולין ורוסיה. יש לך מושג מתי הם עלו לארץ? ב-1928-30. כן. מאיפה? מאיפה הם הגיעו? אוקיי, נולדו פה. ומאיפה ההורים או כאילו שלהם? רוסיה. אוקראינה. אוקיי, ובאיזה שנה בערך הם הגיעו? סבא וסבתא. סבא וסבתא עלו שנות ה-30. אוקיי. לא, פולין. פולין. אבל אותו דבר? שנות ה-30? 20. אוקיי. אבא מתוניס, אמא ממרוקו. אוקיי. מתי באו? שנות ה-50? אני מעורבת. ב? תימניה ופולניה. אוקיי. יש לך משפחה שהיה פה לפני 48? כן. באיזה צד? התימני. התימני? אוקיי. מתי הם הגיעו? אני לא זוכרת, לא יודעת. אבא שלי, כל המשפחה שלי, חוץ מסבתא שלי מצד אמא, כאילו, היו בישראל לפני. אני אמריקאים. איפה הם באו? מתי? בולגריה וטורקיה מצד אבא, ואבא שלי, אמא שלי, כאילו, נולד במטולה, הם הקימו כאילו את מטולה לפני, כל המשפחה, ו... יש לך מושג מתי המשפחה שלו? אני לא ילדה ישראל, אז הייתי במוזיאון בביתולה, סיפרו לי כאילו, אבל אני לא יודעת את כל הסיפור שם, באמת, אני... מצד אבא מתוניס, מצד אמא ממרוקו, אבא נולד בארץ, אבל ב-62. אוקיי. הם עלו בסביבות שנת 60. אמא שלי עלתה בגיל שנתיים, אמרנו בסביבות 69. בטח, הרבה לפני 48. מהצד של סבא שלי זה כמעט אני אמרתי, כמו שאמרתי, זה עלייה ראשונה. כמעט בסביבות 1900. סבתא שלי חיה עד גיל 102, נולדה פה ב-1908. For me it's the grandparents from my mother's side, they came in the beginning of the 40s. They came from Germany. Okay. Before 48. Okay. My grandfather came to Israel in 1914. He made Aliyah with a bunch of pioneers. From where?
from Yemen, settled in near Rishon LeZion area. My grandfather born in Rishon. I don't have any relatives that's still alive. No, alive or dead? Anyone in your family? Yeah. My grandparents. From where? Father's side. From where? From Hungary. Okay, what year? When they came, I think it was in the 50s. I don't remember when. 50s. No, before 1948. Ah, no. אצלי רק מטורקיה, גם מטורקיה. לא, יש טורקיה, אבל יש הצד השני הוא תימני. תימני. ומתי הם באו מטורקיה ומתי באו מתימן? מתימן, אני חושב, 49 או 50. שנות ה-50 גם, לא? ומטורקיה שנות ה-50. בשני הצדדים? כן. מתי הם עלו לארץ? ארבעים ושתיים? בשני הצדדים? פחות או יותר, אבא שלי 41. אוקיי. אבא שלי טוניסאי, אמא שלי מרוקאית ואלג'ירית. אוקיי. מתי הם עלו לארץ? איזה שנה הם עלו לארץ? לא יודעת. לפני 48? אחרי 48? לא, אחרי. אחרי. אוקיי. בוכרי. בוכרי? בשני הצדדים? מתי הם עלו לארץ? אחד כמה דורות בארץ ו... מה זה כמה דורות? כאילו שנה? לא יודעת, שלושה דורות בארץ. לא יודעת כמה זה... לפני 48. לפני 48? כן. והצד השני ב-73. 73? אוקיי. ולך? אני צד אחד טוניסאי וצד אחד רומני. טוניסאי ורומני? ומתי הם עלו לארץ? הטוניסאים הם שנות ה-50 והצד הרומני זה 63. 60. מרוקאי וחצי עיראקי. מרוקאי ועיראקי. ועיראקי. אוקיי, מתי הם עלו לארץ? באיזה שנה או באיזה גיל? באיזה שנה. אני לא זוכר באיזה שנה. אמא שלי בכיתה ד' ואבא שלי נולד בארץ. אמא שלי בגיל 9 עלתה לארץ. אוקיי, הצד של אבא, הוא נולד בארץ? אבא שלי נולד בארץ. אוקיי. ההורים בעיראק. מעיראק. והם באו לפני 48 או אחרי 48? אחרי 48, אוקיי? מרוקאי. בשני הצדדים? לא. מה? מרוקאי וטורקי. בטורקי. אוקיי, מתי הם עלו לארץ? נולדו פה, מה זאת אומרת? מתי, אוקיי, אז סבא וסבתא, מתי? 70 שנה. 70 שנה? כאילו לפני 48 או אחרי 48? אחרי 48. אחרי? אולי ימן, אולי ימן. אה, ימנאי? When did they come to Israel? They come to Israel? We were born here, but my parents were born in Yemen. What year did they come? What? What year did they come? They come... No, my parents was born in here. My grandmother and my grandfather was... יש מישהו שהיה בארץ כבר לפני 48, או כולם באו אחרי 48? After. הגרעינית שלי? מרוקאי. מרוקאים. ומתי הם עלו לארץ? כאילו, ההורים שלך? 61. ביחד כאילו? כן. Okay. אנחנו, אבא שלי יליד ירושלים, אבל בהמשך ובדורות ההם זה משהו רוסיה. ברוסיה? אבל כמה דורות? דור שישי אני בארץ. דור שישי, אוקיי. Okay. אז מתי הם עלו לארץ? תשמע, יש ספר שיצא על שני האשכנזים הראשונים שהגיעו לצפת ואחרי זה עברו לירושלים, 1886, משהו כזה. אוקיי. Okay.